שחור של ירדי, קצת פחות מקילו. עוד דג בסלואו פיץ', הפעם קצת יותר גדול בשלב יאור של היום. בטוח לרגע שאני בסלע, אבל הסלע זז. כבר יותר גדול מה שתפסנו קודם. בוא נראה אם זה תהיה הפתעה. מה זה הפתעה? סוג של לוקוס. זאת ההפתעה, סוג של לוקוס. יש כאן הפתעה של סוג של לוקוס. איזה סוג של לוקוס? זאת באמת הפתעה. דקה, אני אביא רשת. פרצוף. התאילנדי הוציא עוד דג. הנה, אוהב צבע. יש צבע, בואו ניתן לו. זה דורדוס. נראה לי אירדי. דאור. לא כזה גדול. לא כזה גדול. כן, אני חושב ש... נראה אם הוא יקבל חנינה. זה משהו פחות הגודל שאני הוצאתי. אז הוא פשוט רוטה רחב. יצא לו כל עין. תחזיר אותו. ננסה לשחרר אותו פה. לפחות קיבלת פייט. דרך העיניים שלך, אצילו. לא, ישרוד, זה דגים ששורדים. שחרר לו את האוויר. כן, בוא נשחרר. אני עדיין מצלם אותך פה עם ה... שחרר לו את האוויר. הוא יהיה בסדר. אתה מסתדר עם הכרס? סבבה, על הכיפק. בוא, תעשה גם סרטון של איך משחררים אוויר מדג, של להחזיר אותו למטה, נס להחזיר אותו לפחות. מחט עבה, תסתכל את המחט, שקופת חולים, לקחת, צריך לחפש, כאן. לקחה שמש ולא רואים כלום, ולא נקבל לטוב. שומעים את הרעש של האוויר שיוצא. לוחצים קצת, בואו לצאת. בואו נראה שהוא יכול לשחות בחוץ. תפה שעוד האוויר. הוא דוסף לו. הוא מפליץ מהצד. יופי. אני אזרוק אותו פנים. כן, בסדר. תכף, עיניים שלו, הצילו. תכף נבדוק גם את הקיבה. ושהשתחרר את הקט רגע. כן, צריך לשחרר את הכבשים. אחד. סחטן על ההתמדה שרגע בתור התחלה. זה כבר היה יום מייאש קצת. הייתי מייאש לגמרי. שני בייביז. שני בייבי לוקוסים. בואו ננסה גם מצד שמולה, רוצה לו קצת אוויר. לא, אין כלום, כבר עוד ניקית אותו מקודם היום מהאוויר. בוא, נראה אם הוא רוצה לשחות חוצה. תנסה, תנסה להכניס אותו לתוך המים, נראה לי שהוא ישמח לחזור למים. אני רוצה לעשות לו גם תמונה תוך כדי. הוא מצלם, אפשר להביא לו. איך הקליפה? סיבה שלך? זה עכשיו בוא תחזיק את זה? בוא תנסח את זה למים, תפוס אותו בהזנב, עושה כאן. נחזיר את
אף מפה כמו משוגע. איזה ראות יפה יש למטה. עוד יורד, רואים אותו? כן. תגיד כמה מילים? לא, שחררנו עוד לוקוס דאור, שצריך בסכנת הכחדה, אבל שחררנו אותו בכל זאת. למרות שהוא בסכנת הכחדה, אנחנו משחררים אותו. בדיוק.